בדרך כלל אנחנו מתבשרים על חוקים מרתיחים ועל בגצים חשובים. אבל מה קורה מתחת לאף שלנו ביום-יום האפרורי והשוחק של ועדת הכספים או הוועדה לביטחון לאומי? נמצא איתי באולפן חבר הכנסת נאור שירי מיש עתיד. שלום נאור, תודה שהסכמת להגיע אלינו. שמע, זה נראה שאתם עושים מאבק מטורף בוועדת הכספים, שוב ושוב מנסים להסיט שם כספים למטרות לא ברורות. אורית סטרוק, זה נראה, איך אחמד טיבי הגדיר את זה? כסטארט-אפ מקבלת מיליארד שקל בזמן של המפונים עם כסף. יוניקורן, כן, כבר חצת יוניקורן. איך זה נראה ביום-יום בתוך הוועדה, ומה הדברים הכי חשובים שהציבור צריך לדעת? האמת שמה שתיארת הוא די מה שקורה במציאות. המאבק הוא מאבק מתמשך שקורה... תראה, בשגרה ביום-יום, בלי הלחימה, אז בסדר, כל אחד ממש את האידיאולוגיה שלו, וכדי להבין את האידיאולוגיה שלך, אתה בגדול צריך לעקוב אחרי השקל. אבל אחרי הלחימה, או מפרוץ האירועים, היה איזו ציפייה, אני חושב גם בציבור הישראלי, אבל בטח אצלנו, שיהיה איזה שיפטינג מחשבתי, וכאילו הבנה שאנחנו צריכים להתרכז בדברים הבאמת מהותיים לחברה הישראלית, ובטח גם לביטחון. בחודש, חודשיים הראשונים, ראינו שזה קורה, שלושה חודשים, אבל מאז, בערך התקציב האחרון, לא בערך, פעם שהכספים הקואליציונים לא בוטלו, שהמשרדים המיותרים לא בוטלו, כמו שאמרת, הכספים המשיכו לזרום לגרעינים התורניים, מפעל ההתנחלויות, רכיבי ביטחון, כל מיני לוקסוסים שהיישובים בצפון ממש לא זוכים להם, למשל. אז הבנו שאין, שמזמן, זה כאילו נמחק. אתה רואה מישהו בקואליציה שכן פיתח איזושהי מודעות ועמוד שדרה? החבר'ה בקואליציה הם נעים בין קצת לא נעים לי לבין בסוף הם מצביעים. אלו שבאמת לא נעים להם ורואים שאי אפשר זה, אז גם מחליפים אותם. כמו שראינו עם טלי גוטליב, ועדת חוקה, סעדה, שפשוט ישו אותם, המפלגה הדמוקרטית ביותר במדינת ישראל, זה תמיד דגל שיש לחברי הליכוד. אגב, על מה הם ישו אותם? רצו להתנגד לחוק הרבנים שהיה מעביר מיליארד שקל? למינוי עוד מאות רבנים שלא צריך, שאף אחד לא רוצה, והם נותן לדרי את כל הסטמפה. אבל זה העיסוק. כן, זה מטורף על כל הראש. תראה גם היום את סדר היום של הממשלה. סדר היום של הממשלה הוא נע בין ג'ובים, לחול ג'ובים, ובית לראש הממשלה ב-600 מיליון שקלים. זו הקדנציה הראשונה שלך, אני בטוח שלא ציפית שככה היא תראה, שאתה תעשה מאבק בהזיות, במשיחיות, בג'ובים. המאבק הראשוני היה בכלל על... הפיכתנו לדוקטורים, דוקטורים למשפט חוקתי. כל אחד מחברי הכנסת פתאום נזרקת לעולם מטורף בשבוע הראשון של הכנסת למאבק באמת פסיכי. פסיכי מה שקרה במדינה. וכן, זו כנסת ראשונה, אבל נראה לי שזה קורס מזורז במאבקים, למרות שכאילו, זה חלק מהחיים שלי, אבל אין מה לעשות. כשאתה מדבר שם עם חברי כנסת מהקואליציה, לא למצלמות, לא בוועדות, אתה שומע מהם שהם, לאן הגענו, הם גם חלק מהם רואים את ה... שהם בתהום, שאנחנו בתהום? אגב, זה התסכול הכי גדול שלי. כשאתה בא ואתה שומע את מה שהם אומרים, ובאמת יש... יש כמה שפויים. אגב, זה לא רק ליכוד. כן. יש המון שפויים, יש פרלמנטרים מעולים, ואנשים שבאמת הלב שלהם במקום הנכון, וגם עושים דברים מעולים. הבעיה היא שבדברים המג'וריים, כשאתה בא ואתה אומר, אוקיי, אתה הופך מנגיד פרלמנטר מעולה, או אחד שנלחם בוועדת הכספים לדברים המהותיים, למנהיגות, שבסוף מנהיגות זה ללכת לפעמים הכי נגד הזרם בעולם, ברגעים סופר קריטיים בעם ישראל, מדינת ישראל, ולתפוס את התפקיד שלך, לא כחבר כנסת קטן, אלא כמישהו שבא והם שם את המטה, את המחת, מה שנקרא, מזיז את המחת, ושם הם לא קיימים. אגב, אתה אולי, רואה את זה... אולי אחת הסיבות זה ש... מדיכטר ועד אחרוני ה... למרות שלאחרונה, מי זה הרביבו? חבר כנסת מהליכוד דיבר על כך שאין להם הישגים ושאולי בחירות זה לא רעיון רע. שעתיים אחרי זה, ויום אחרי זה, לא רק שהוא השתתק ושינה את הזה שלו, גם יועץ ראש הממשלה, מר קץ, נבו קץ לדעתי, הגיע לוועדת הכספים, וכולם מתיישרים. הנוכחות שלו בכנסת זה כמו... רוח האלוהים, מה שנקרא, אתה לא רואה את זה, הוא קיים, אבל... אגב, אולי אחת הסיבות זה שחלק מהם הם נורווגים, כלומר שהם חייבים לצאת למה שהממשלה דורשת, או שפשוט הם לא יהיו חברי כנסת. זה דבר... אני לא חושב שזה... לא דמוקרטי, אתה לא רואה את זה, כן. לא, אני גם... טוב, השיטה של הליכוד היא קצת... אנחנו תמיד הולכים לליכוד, אבל אני ממש לא... אני חושב שיש המון חברי כנסת מהעשיריות הראשונות, לא נורווגים, כן נורווגים, שיכולים לעשות את השינוי. זה לא נובע מהמקום שלהם בכנסת. אוקיי. אתה ניסית לסייע לתושבי אופקים. תוכל לתאר לי ולצופים מה קרה שם? וואי, זה האמת טסט סטאדי לאיך שהממשלה הזו עובדת. הייתי באופקים, חלק ממה שאנחנו עושים, ממש בחודש, חודשיים הראשונים. ראיתי באמת שכונה מפורקת, אבל עיר שאף אחד, שפשוט נשכחה.
היא נשכחה במובן הכי בסיסי בעולם. זאת אומרת, יש זקות, אנשים לא יוצאים מהבית שלהם, לא כי אין מבנים מוגנים או מקלטים של פעם, כי הם מפחדים שאם יש הזקה והם ייצאו לזה, אז זה יהיה חמאס, וזה רווחה וחינוך ותנאים סוציאליים ואלף ואחת דברים, שהם נזרקו מחבל תקומה. לא קשור למרחק הגיאוגרפי. תקומה, מנהלת שאמורה לשקם את... בדיוק, שאמורה לשקם, שאפשר לדבר עליה הרבה, אבל הם בשלב ראשון. אני באתי לוועדת הכספים, אמרתי, אוקיי, נגיש דיון מהיר, שליש חברי מועצה, בהתחלה עשיתי דיון מהיר, בהתחלה עשיתי... שליש חברי ועדה? שליש חברי מליאה, כן, מליאת הוועדה. כן. אמורים לאשר את זה. 10 ימים, שבועיים אחרי שאתה מגיש את הדיון, מקבל את האישור, אמורים לעשות דיון. אנחנו 4 חודשים שניסיתי באמת בכל ועדה אפשרית, מוועדת כספים לוועדה... גפני לא רוצה, גפני לא מסכים. לא היה דיון. טוב, גם יו"ר ועדה יכול לבד לקדם דיון, גפני לא מעניין אותו. אני לא בטוח שלא עניין את גפני. אוקיי, אז הם מפחדים ממה שהתגלה שם? באמת, לא הצלחתי להבין. שפניתי לחברי כנסת שמשויכים כביכול, שזה דעות סופר שאני לא מסכים איתם, שהם מייצגים את הפריפריה, אבל נניח, חבר'ה שהגיעו משם, אפילו אלמוג כהן שהגיע, אין מענה. התשובה שאני קיבלתי, מה אתה קשור לאופקים? אני צוחק מדיכאון. כן. זה מדכא. זה מדכא. זה מדכא, שאתה בא ואתה אומר, מה זאת אומרת, מה אני קשור לאופקים? מה אתה קשור בכלל לעולם, אם אתה זה ש... אתה גם ביקרת בצפון? כמה פעמים? עשרות פעמים. כן, מה אתה רוצה לספר לנו משם ש... על הטיפול או אי טיפול? אתה רוצה להמשיך בדיכאון. כן, בוא נגיע לתאום ואז נעלה. חבל ארץ שפשוט לא, אין ממשלת ישראל. יש שלטון מקומי, יש חברה אזרחית, יש קרנות שאתה יכול לראות את זה אגב גם בדרום. מיגוניות שפרסו זה לא מיגוניות של מדינת ישראל, זה friends of IDF, friends of whatever. הכל לא קיים, ממשלת ישראל לא קיימת. לא קיימת. לפנות אנשים מהבית שלהם, לתת להם איקס כספים בחודש, ולחשוב שבזה הסתיים התפקיד של מדינה, אני חושב שיש פה חוסר הבנה טוטלי של התפקיד של... לגמרי. וכחלק מההתנגדות יש את המחאה, ואתה מגיע להפגנות. כמה אתה מגיע פה? כל שבוע. כל מוצש. כל מוצש. מאז השבעה באוקטובר. מאז שיש הפגנות. אין החל מהשבעה. כן, לפתו הולך בדרך כלל? שבוע הייתי בראשון לציון, ואז קפלן, כיכר החטופים, ואז קפלן. כל יש עתיד מגיעים, אני לא רואה... כל יש עתיד נמצאים בהפגנות, אנחנו פשוט פחות מתקשרים את זה. למה בעצם? אני אדבר על עצמי, אוקיי? כי זו תשובה, קודם כל זו שאלה שחוזרת על עצמה, אבל זו תשובה שאני חושב שחשוב. כי אנחנו רוצים, כי הציבור רוצה לראות את האופוזיציה גם בשטח, כן. אני מבין לגמרי. אני כנאור, כנבחר ציבור או כפרסונה, מאוד מאוד יהיה קשה לי לעמוד בסיטואציה שלמשל אתמול נעמה לזימי עמדה בה. כי אני חושב שמישהו ידחוף אותי, בטח שאני רואה את האי צדק, אז אני לא רוצה להכניס את עצמי לסיטואציות שאני לא יודע איך אני אצא מהן. אני אומר את זה במינוח שהוא יחסית מאוד מאוד פשוט, אני לא רוצה, חכם זה אחד שלא נכנס לאיפה שפיקח ידע לצאת ממנו, אז אני במובן הזה לא פיקח, אבל אני מנסה להשתדל להיות חכם, אני לא רוצה להיכנס לאימותים מול טירונים של מג"ב, אני לא רוצה להיכנס לאימותים מול שוטרים, אני חושב שהתפקיד שלנו יכול להתבצע דרך הכנסת. עשיתי כמה וכמה דיונים כבר על אלימות משטרתית. לצערי זה פחות עובד, צריך להיות כנים ולומר את זה. אבל לצערי גם פחות עובד שחברי כנסת נמצאים שם. אני לא רואה איזה ירידה באלימות המשטרתית. אם כבר אני רואה רק עלייה, המשטרה איבדה את זה לחלוטין. המפקדים בשטח בכמה מחוזות איבדו את זה לחלוטין. זה לא רק האימות עם לזימי. אני ראיתי אתמול בהפגנה בירושלים, 4 שוטרים, רבים על הגפיים של אותו מפגין אחד, שהם רבים עם עצמם. צריך לראות את זה, ראיתי את זה לפחות 30 פעמים, איך אחד מושך לצד אחד, השני מושך, הם רבים עם עצמם, ופשוט לא מצליחים... זה עוד סיבה, למה כל כך חשוב שחברי כנסת יהיו בשטח? אבל נניח והייתי שם, אז כן. אם אני הייתי שנייה ניגש לאותו בחור ואומר לשוטרים, כן. תסתכלו מה אתם עושים, אני אומר לך שתוך שנייה, אני הייתי נכנס לאותה סיטואציה של העצור עצמו. שיש אלימות כזו של המשטרה, אני אומר לך, אני באמת אני חושש מלהיות שם. כן. וזה מצב עצוב שאנחנו הגענו, שאין לנו משטרה אחרת, זה ברור לכולם. כן. אבל אנחנו הגענו למצב שהיום רואים שוטרים, ובמקום להיות בטוחים, אנחנו מפחדים. ואגב, זה חברי כנסת. וטוב שאתה עושה דיונים על זה בכנסת, ועצוב שהם לא משפיעים, וגם המשטרה שם מגיעה, שומעת, ולא פועלת כמו שהם מצפים מדמוקרטיה. בואו נעבור קצת פוליטיקה. דיברתם קודם על טלי גוטליב, על זה שמפלגת הליכוד היא לכאורה דמוקרטית, אבל הנה, מסלקים את מי שהיא מעזה לדבר אמת. ביש עתיד, כמה אתה יכול בעצם להיות גם עצמאי? יצא לך לבקר את לפיד, לא שומעים אתכם כמעט מדברים בצורה...
קודם כל יש מגוון, כן. מגוון דעות, אני מדבר לגמרי עצמאית עכשיו, אף אחד לא מזיז אותי, אין איזה מריונטה או מישהו שלוחש לי באוזן מה לומר. יש בחירות לרשות יש עתיד, כבר 3 שנים. לפיד כמעט הפסיד שם. אז, זה היה מאוד מפתיע. אבל, או שזה היה מבוים, אני לא יודע, זה נראה זוי. זה מדהים. שמצד אחד אין דמוקרטיה, ואז שיש דמוקרטיה, אז מה, אתם משקרים אותנו? כי זה בעצם מטורף, איך זה יכול להיות שעשה כזה, איך קוראים לו? רם בן ברק? כן, רם בן ברק. כן. כמה עשרות קולות הפרש. איך קוראים לו זה נחמד. בדיוק, של מי שהקים אותי צריך את ראש המפלגה שהקים אותה. אבל אני שנייה בא בביקורת. כן. הרי אם מבקרים מפלגה, אז בואו לפחות תכירו את המפלגה. אבל את האמת, בינינו, כשאתה מבקר את לפיד, יש סיכוי שתהיה משובץ בכנסת, אם אתה מבקר אותו פומבית, יש סיכוי שתהיה משובץ בקדנציה הבאה? אם יהיה לי, אני פועל בצורה קצת שונה. אני חושב שקודם כל, אנחנו לא באיזה, בקואליציה שיש לי, נניח, ואם אני שנייה מגביל את, אם היה היום ראש הממשלה לפיד, וככה היה נראה הצפון, חד משמעי הייתה ביקורת. הביקורת שיש עתיד היא ביקורת שפועלת בצורה שונה, ואני צמחתי במפלגה. אם יש לי ביקורת, אני מגיע ללפיד, אני מדבר איתו, אנחנו מדברים בשבוצה. זה קורה? ברור. קוס פעם, פעם אחרונה שבאת וביקשת ממנו לנהוג אחרת? יש לי איתו שיחות בארבע עיניים על מגוון רחב של... אין דוגמה. יש דוגמה, אני אשמור אותה. אשמור אותה. אוקיי, אגב, ינאל ג'אברין, עיתונאי דמוקרט TV, שאל בשבוע שעבר את לפיד אם הוא יקים ממשלה עם הערבים. בואו נראה מה הוא ענה. שלום, מר לפיד. שתופך על האופוזיציה, גדעון סער וליברמן, פסלו ישיבה עתידית עם מפלגות ערביות. הם גם אתה לפי הסקרים, שרואו אותם, פוסל גם ישיבה עם מפלגות ערביות בעתיד? אני הסברתי שאנחנו למדנו, ואני חושב שגם מנסור עבאס הבין את זה, שהם לא יכולים להיות המנדט ה-61. אי אפשר להקים ממשלה שתלויה בהם, בגלל שהחברה הישראלית וגם החברה הערבית לא מצליחים לעמוד בזה. מעבר לזה, בואו נראה מה יהיה תוצאות הבחירות ונראה נחליט שם. אתה גם חושב ככה? אני חושב באופן כללי שלפיד ענה על ה-61. מדינת ישראל ביום שאחרי, אם אי פעם מישהו יעז לדבר על היום שאחרי, לא יכולה להיות יותר עם 61 חברי כנסת. זה פשוט לא עובד. אני חושב שהעם הזה צריך תיקון, החברה שלנו צריכה תיקון, אני חושב שהחברה הערבית היא חלק מהתיקון. אף אחד לא מתבייש לומר את זה, אני בטוח שמי שהקים את ממשלת... קצת מתבייש לומר את זה, לא נהיה תלויים בכם, כאילו שהם איזה... אני חושב שאם היו שואלים אותו על מרץ, באותה שאלה שמופנית למרץ, אני חושב שהתשובה הייתה זהה. כאילו, אני מבין את התשובה הזאת, אבל זה wishful thinking שלא... לך תדע מה יהיה בחירות. אם זה יהיה או לסלק את נתניהו ולהקים ממשלה לא אידיאלית, או להשאיר את נתניהו, אתם אשכרה תבחרו בה... לא, אבל אני באמת... מי שהביא את ממשלת השינוי, שהיא ממשלה היסטורית, איך שלא תהפוך את זה, הוא יאיר לפיד. זאת אומרת, למה הוא צריך להוכיח את זה שהוא יביא את רע"מ, שהוא זה שהביא את רע"מ? אני מתקשה להבין את ההתעקשות על קוצו של יוד, על קוצה של יוד של השאלה, האם התכוון בדיוק לרע"מ, ואם יהיה 62 ו-63. אוקיי. אני חושב שהוא הוכיח לגמרי את הקונספט שהחברה הערבית היא חלק מהחברה הישראלית. וביום שאנחנו נפסיק... אני שמח לשמוע שאתה אומר את זה, אנחנו מתקרבים... אני חושב שכולם אומרים את זה. אנחנו מתקרבים לסיום, בוא נשמע קצת אופטימיות, יש לך מקור, מה המקורות של התקווה שאתה... מאיפה אתה שואב תקווה בימים מטורפים אלה? אני שואב תקווה מזה שאני מסתובב במדינת ישראל ורואה את העם שלנו, עכשיו זה נשמע פומפוזי. לא, זה לא, אני יודע למה אתה מתכוון. אבל ההפגנות והאנשים שמגיעים בצמתים... עם חזק מהמנהיגיו. העם סופר חזק, ואני חושב שהמ� ממש לא משקפים, שאני רואה את הכנסת, ואני רואה את העם, אגב, מכל הצדדים של הפוליטיקה, את החברה הערבית שהזכרנו, ואת החברה הדרוזית שמופקרת, ואת החברה הישראלית כולה. זה התקווה שלי, ואני גם, אין לי מקום לייאוש, וגם אם אני מתייאש 4.5 דקות, אני מסתכל בטלפון שלי, ויש לי בת ובן. המשפחה כמובן עוגן חשוב. יש משהו ש... יש משהו שכאופוזיציה אתם יכולים לעשות אחרת, שאתם יכולים להיות יותר יעילים לדעתך, שלא קורה היום? אני חושב שאנחנו משחקים על כל המגרש. מצד אחד אנחנו בהפגנות, מצד שני אנחנו מנסים להביא בכנסת שיפטינג. אנחנו, זה אתם והעבודה. את ליברמן, שר... לא, הם גם עובדים בצורה והדרך שלהם. אני לא במקום של לשפוט. אני חושב שבסוף, כשממשלה נופלת, אף פעם זה לא ממקום אחד. כן, ברור. אף פעם זה לא מחוק אחד. מהציבור זה לא מרגיש שאתם מעודקים כמו בקואליציה ונלחמים כראש חץ, אתה יודע, ומתואמים ועושים... אנחנו לא הומוגנים כמו המחנה השני. אני מסכים איתך. אני חושב שזה חוזקה. גם הם לא הומוגנים בתיאוריה, חרדים וליכודים ליברליים, אבל הם מצליחים, הם מבינים שהשלטון עבורם חשוב יותר מכל דבר אחר, והם עושים הכל. הם מאוד מאוד הומוגנים. שים לב את הצד השני, גם אם הם מתכסחים שנייה ביניהם, בסוף יש את בנימין נתניהו,
בדיוק. כן. ומזה נגזר הכל. יש דרך שבאופוזיציה, תראית דרך לגרום איזה... אני לא רוצה לכל... להיות, אני לא חושב שאופוזיציה צריכה, או בכלל מחנה דמוקרטי כזה או אחר, צריך להיות כזה הומוגני, אני חושב שבסוף זה חולשה. זה מביא אותנו אגב למציאות של היום. כן. הומוגניות יתר היא גרועה בדמוקרטיה, ולא הייתי רוצה להיות את זה, מה שנקרא, הניסוי הזה נכשל. בזמנים נורמליים אתה צודק לחלוטין. תודה שבאת לאולפן. תודה לכם. תודה רבה, חבר הכנסת נאור שירי. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן. ואתם מקבלי ההחלטות, יש לנו מסר בשבילכם. תחזירו את החטופים הביתה עכשיו. נגמר להם הזמן, נגמר להם האוויר. ומילה גם למשפחות החטופים. אנחנו איתכם. אתם לא לבד.